האדם, עץ השדה, מתי האדם מתחיל לצמוח? אחרי שמתי הגרעין מתחיל לצמוח? גרעין נרכב באדמה, מתקלה לגמרי, ואז הוא מתחיל לצמוח. עד שאנחנו לא מגיעים למצב שלפעמים בחיים שלנו, לפעמים מגיעים למצב של ריקבון, רקובה, רקובה זה אותיות קרובה, רקוב זה אותיות קרוב. הרבה פעמים שבאדם מתרכב, נרכב בגלל מה שעובר עליו, דווקא אז הוא מגיע הרבה יותר קרוב לישועה שלו, דווקא מתוך השבירה. הרי הקדוש אומר שכמו שיש גלגול נשמות אחרי שבאדם נפטר והוא עולה למעלה והוא צריך לחזור לפה לתקן, כמו, לא רק אחרי 120, יש גם גלגול נשמות תוך כדי החיים של הבן אדם. תוך כדי החיים של הבן אדם יש גם מושג כזה שנקרא גלגול נשמות. אתם יודעים מה זה גלגול נשמות? שבן אדם נמצא בזה תקופה לא טובה, דברים לא מסתדרים לו, לא הולכים לו, משהו מנסה ימין, שמאל, אמצע, אחורה, כלום לא מסתדר. ולא מבין איך זה הולך, וכתוצאה מזה הוא מתחיל ליפול. מתחיל להתייאש, מתחיל להיכנס לחרדות, לדיכאונות, לפחדים, לבריחות, זה בורח לאימורים, זה בורח לנשים, הוא בורח לגברים, זה כל הבריחות. זה הולך לפה, הוא נוסע לחוץ לארץ, זה לסמים, זה לשתייה, זה למשימות, זה יש לו את כל החבילה ביחד. כל אחד בורח למקום אחר. וברגע שעובר התיקון שלו, ברגע שקץ שם לחושך, והוא מתחיל לצאת במקום הלא טוב הזה, מתחיל לבנות עצמו מחדש, הוא מסתכל אחורה, זה נראה לו, לא, זה לא אני. זה לא אני שהייתי במקום הזה הכל כך רע וגרוע הזה, זה מישהו אחר לגמרי. מה זה לא אתה? תסתכל בתמונה, איך היית נראה? תשעה באב, זה אתה, במיטה שהיית ובכל המקומות האלו של העצות דיכאון, זו את היית. לא, זה לא אני. זה אני בגוף, זה לא הנפש שלי. הנשמה שלי עכשיו היא נשמה אחרת לגמרי, היה לי גלגול נשמה, הייתי במקום לא טוב, התגלגלתי שם, נפלתי, טבעתי, שקעתי, עכשיו בורא עולם רצה להביא אותי למקום אחר, הוא היה צריך להוגיע אותי למצב של מוות רוחני, של כיליון, של הפסד, של שבירה, של ייאוש, ומפה בואי תתחילי לצמוח.